אנחנו סוכני תיירות, עובדים בחברת תיירות, מנהלים סוכנים ונותנים לאנשים פתרון להכנסה נוספת מהבית, והחלטנו לבוא לכנס שאלעד הדר עשה לפני פסח, ערב התרמה גם, ויש כאן המון המון תובנות, סדנת 69 הדרכים איך לנהל את העסק בתקופות השפל, והכלים שניתנים פה הם מאוד מאוד פרקטיים, כיף לדעת, ללמוד, להתרענן, ותובנות חדשות ומצוינות, ממש כיף.